היא נולדה ברעננה לפני כ-45 שנים להורים ממוצא איראני וטריפוליטאי. כשהייתה בת 10 עברה עם משפחתה להתגורר בנתניה, תפקידה האחרון בצהל היה קצינת החינוך של חטיבת גולני. יש לה תואר ראשון במשפטים וממשל, תואר שני במנהל עסקים. בשנת 2015 היא נבחרה לראשונה לכנסת מטעם מפלגת כולנו. אורחת עניין אישי היא חברת הכנסת מירב בן ארי מיש עתיד. מירב בן ארי, שלום. אהלן. טוב, רעיון ראשון מקיף באולפן הזה מאז שהצטרפת ליש עתיד. שאלה ראשונה ומתבקשת, אם את כבר מרגישה בבית. כן, האמת, אני מרגישה מאוד בבית. אתמול גם היה לנו מין ערב גיבוש כזה, שנפגשנו אצל בועז טופורובסקי בבית, ומרגישה כאילו, באמת, משפחה, טוב לי עם יאיר, טוב לי עם החבר'ה. עם רובם הכרתי גם בכנסת ה-20, כן. תחומי העיסוק שלך במפלגה הקודמת, בכנסות הקודמות שגיינת, ועכשיו נשארו אותו דבר, או שנאלצת לעשות התאמות? לא, האמת שיש שינוי משמעותי. התעסקתי אז בעיקר בנושאים של חינוך, רווחה, כלכלה, משפחות, חד-הוריות. היום אני הרבה יותר בעניין של ביטחון פנים. זו הוועדה שקיבלתי, הרבה יותר נחשפת למשטרה, שב"ס, כמובן כל גופי הביטחון, וזה קצת, אני עדיין מנסה כל הזמן לגוע בנושאים החברתיים, כי זה באמת חלק מה-DNA שלי, אבל אני מוצאת את עצמי הרבה באזורים האחרים, וזה אזורים חדשים. אז לפני שניגע באזורים החדשים, אני רוצה לשאול אותך על אותה מפלגה, כי את היית חברת כנסת מאוד דומיננטית במפלגת כולנו, זה היה מיזם מפואר של משה כחלון, הבטחה מאוד גדולה, אבל איכשהו משהו בדרך ככה התמסמס, יצא לך לעשות חשבון נפש אישי, מה קרה בדרך למפלגה הזו? תראי, קודם כל אני בקשר טוב עד היום עם כחלון, וגם ההחלטה שלי ללכת איתו הייתה החלטה, זה מה שרציתי, היה לי חיבור מעולה עם כחלון, שוב פעם, עד היום, ועשינו דברים מדהימים. באמת, עשינו דברים מדהימים. בסוף, במבחן התוצאה, בסוף ירדנו 10 מנדטים ל-4 מנדטים, שזה כישלון. אני חושבת שזה בעיקר נע, בעיקר שהגענו לתקופה של כן ביבי, לא ביבי, זה היה כל השיח. לא היה באמת שיח על העבודה, על החוקים שהעברנו. אני העברתי 14 חוקים, העברנו 70 רפורמות. באמת, את רואה את זה היום, מסבסוד של צהרונים, מחיסכון לכל ילד, מדירות ממחיר למשתכן, שהיום אין את זה. לצערי, הנושאים החברתיים הכלכליים עוד לא נמצאים במה שנקרא בפרונט. אצלנו זה היה, וכן, אבל בסוף זה נכשל, כי צערי, הציבור היה מחולק, זה היה מיד אחרי כתבי אישום, 2019. פחות התעסקו בעשייה, יותר התעסקו בכן ביבי, לא ביבי, וברגע שזה היה התלבטות או לא הליכה ברורה, נגיד בבחירות שיאיר לאורך כל הדרך הוביל קו ברור, שלא יהיה ביחד עם נתניהו, לא משנה באיזושהי קונסטלציה, אני חושבת שזה מה שעזר הרבה יותר, אצלנו זה פחות עבד. אז דיברנו על החשבון הזה, בואי נראה רגע באחת הקטע הראשון ונמשיך. וזה הזמן הכי משמעותי של המדינה הזאת לשנות את ההנהגה, להביא ממשלה אחרת, ממשלה טובה, ממשלה אמיתית, שקופה, שפויה, כל אותם דברים שיש עתיד מאמינים בהם, ואני חושבת שאין הזדמנות יותר טובה מהבחירות האלה לשנות. אני מאמינה בך, אני סומכת עליך, אני יודעת שאתה יכול להוביל את המדינה הזאת למקום אחר, ושהיא כל כך צריכה את זה עכשיו, כולנו צריכים את זה, ואני גם מתה לנבחרת שלך. אחד, אחת, שנמצאים אצלך, אני אוהבת אותם, האמנתי בהם, עבדתי איתם 4 שנים, ואני חושבת שאין הזדמנות יותר טובה מהבחירות האלה לשנות, והדרך הכי טובה היא ביש עתיד. בדיוק. תחזירי אותי רגע לימים שלפני ההצהרה הזאת. זה ימים של מה? של הרבה התייעצויות, של מחשבות, של רצון מאוד גדול שזה יקרה? לא, תשמעי, קודם כל, היה לי טוב מאוד בחוץ. הייתי שנתיים בחוץ, מ-2019 עד 2021. בניגוד למה שחושבים, בחוץ יותר קל. אחד, לא תאמיני, אפילו אפשר להרוויח הרבה יותר כסף. אף אחד לא מקלל אותך כל יום. ורוב הזמן החיים די נינוחים, יש זמן לאזן, בנורות, לעבודה. הכל היה בסדר. אבל ראיתי את הממשלה, אחרי ממשלה, אחרי ממשלה, של שום דבר לא קורה כאן, שדברים לא זזים, שהמדינה תקועה. ידעתי שממשלה יכולה לעבוד אחרת, היא יכולה להתנהל אחרת, ולכן באיזשהו שלב הרגשתי טוב, תפסיקי לשבת באולפנים, הייתי הרבה באולפנים, הרבה בתקשורת, ולהתלונן, אלא כן תקחי צעד. אולי זה גם חיידק שנדבק.
בוודאי, תראי, הרי בסוף החיידק והרצון להיות בכנסת, זה משהו שלא משתחרר אחרי 4 שנים. אגב, יש כאלה שהבנתי שגם אחרי 20 שנה זה לא משתחרר, אבל זה אירוע אחר. אני כן חשבתי שהדרך שלי לחזור היא עם יאיר, הצבעתי ליש עתיד לפני כחלון, הצבעתי כחול לבן 3 פעמים לפני שהחלטתי, לכן הרגשתי מאוד בנוח לחזור, וגם מאוד האמנתי בו אישית, כי צריך דרך. ובאתי ליש עתיד בשביל דרך, לא באתי לחוויה חד פעמית, עם כל הקושי ויש הרבה קשיים בתפקיד הזה, זה המקום שבחרתי, ואני רוצה להמשיך שם, פשוט להיות שם, כי נורא נורא נוח לי, ואני גם מאוד מאמינה בקבוצה הזאת, בנבחרת הזאת. אפשר להגיד שאת מרוויחה פחות, את יורדת ברמת החיים, לא? היום כן. לפחות לעומת האזרחות. ואין לך שום בעיה עם זה, בסוף, את יודעת, יש בעיה... לא, נראה לך, למרות הפופוליזם ששוטף, מי שבא לכנסת לא בא בשביל השכר והתנאים. מי שבא לכנסת בא מתוך שליחות ציבורית, מתוך רצון לשנות. ברור שלא כולם ככה. אבל בכל מקום עבודה יש אלה שיותר טובים, ואת אלה שפחות טובים. בכנסת, אני מבחינתי, היה לי הרבה יותר קל בחוץ, ויתרתי על זה, הגעתי לכאן, כי יש לי דברים שחשובים לי, ואני כן רוצה לשנות את המדינה הזאת. להגיד לך שאני אשאר פה, שהתחתנתי במקצוע הזה, לא? טוב, אז אני רוצה רגע להגעת בכמה חולשות של המקצוע הזה. בואי נראה רגע קטע נוסף ונמשיך. חייבת, נועם, חייבת חוב אחד לגברת פנינה תמנו שטה, שממפלגת יש עתיד עם שר האוצר הכושל ביותר, להזכיר לכם רגע שבקדנט... לא, זה לא יכול להיות. תשמעי, כשאת דיברת, אני ציפיתי שתציגי מה עשיתם למען המדינה. וכל מה שעמדת זה אמרת מה פסלו, אכלו לי, שתו לי, זו לא אידיאולוגיה. היחידים, אתם הייתם שר אוצר ושר רווחה. שר אוצר ושר רווחה, תבדקו בגוגל בקדנציה השנייה, שקל לא עלה לקצבאות הנכים. זה האכזריות של הארכיון. אכזריות, אכזריות, הארכיון לא שוכח, קמפיינים, כן, בתי ספר. דיברתם על זה, את ולפיד? את לא מאמינה. אני לא חושב, אני לא זכרתי את זה בכלל. לא זכרתי, את יודעת, הייתי פה וזה, דווקא בעיקרון שהיו אומרים בכולנו, טוב, לפיד, לפיד, אני הייתי פחות ה... אבל זה הקמפיין, הכל עוצמות הרבה יותר גבוהות, שכחתי מזה, ואז מה שהיה יפה זה שתוך כדי ההצטרפות שלי ולצד ההתלהבות והתמיכה, החבר'ה של נתניהו ערכו, טופז לוק ערך את זה, שם בטוויטר שלו, ופתאום ראיתי את זה. ומה שהיה מדהים זה שממש כמה דקות אחרי זה יאיר כתב לי, מירב, הסרטון היה מונח לפניי, ולמרות זאת בחרתי בך. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו על זה. זה בעיניי גדולה של בן אדם. למה בסוף אנחנו רואים שכל ה... באמת, מהצד השני, מאנשי הליכוד, נתניהו, כל הזמן כותבים praise, כל הזמן הערכה למנהיג, המנהיג הדגול, המנהיג הגדול, אנחנו יודעים, נגיד, חברת נסמו גלית דיסטל, אנחנו יודעים מה היא כתבה לפני שנכנסה. אני עשיתי ביוק הפוך, והוא לקח אותי. אז כאילו, דווקא זה, שאת לא מגיעה ממקום של, הנה, אהבתי עליו שנתיים. אגב, אז מי רגע את הקמפיין? גם בשנתיים שהייתי באזרחות, זה לא שכתבתי פוסטים נלהבים על יש עתיד או על יאיר. הייתה לי את הנבחרת שלי עם קרין בקשר טוב, עם מאיר כהן, עם מיקי לוי, עם אלעזר שטרן, חברים שהיו איתי. ולא כתבתי שירי הלל. ולא רק שלא כתבתי, הארכיון לא שכח, שגם נפלתי עליו. ולמרות זאת, הוא אמר לי, אני זוכר את זה. וראיתי את זה, וזה לא הפריע לי. להגיד לך שבאופן אישי, בוודאי שזה הפריע לי, בוודאי שכאילו גם לקח איתה, התבאסתי על עצמי בסוף, אבל תראית, הייתי בקמפיין, מילים חדות, חריפות, אני מול פנינה תמנו שטה, לא פריירית בפני עצמה. וכן, אבל בוודאי, אמרתי את הדברים, אגב, גם בסוף, הרגשתי מין צורך כזה מוזר להתנצל, אבל את יודעת, בסוף הוא שיחק אותה, תכלס. ובואי, זה לא היה קל, פעילים של יש עתיד, שנמצאים שנים ביש עתיד, רואים חברת כנסת שהם מתמודדים, אנשים שעובדים כל החיים, והיא גם יוצאת עליו וגם הוא בוחר אותה עוד מספר 9. אגב, את נכנסת לשם והזכרת את החברים האישיים שיש לך, והרבה אנשים לא יודעים שבכנסת נוצרות חברויות, אחרי שגם רבים במליאה ומתווכחים בוועדות, יש גם חברויות אישיות, אבל כשאת נכנסת, מה שנקרא, לבית שלהם, יש איזשהו חשש, ענייני אגו, חשש שאולי תתפסי מקום של מישהו אחר, דברים מהסוג הזה, או שזה עובר חלק? תראי, גם אם היה, ואני מניחה שהיה, כי בכל זאת, כאילו, הכל טוב, זה כמו מקום עבודה שפתאום מישהו מתברג לצמרת. לא נתנו לי את התחושה הזאת. הרגשתי בבית, קיבלתי טלפונים מדהים, מיקי ומיקי לוי, מאיר כהן,
קרין, שהיא ממש חברה שלי כמו אחות, כאילו, ובכלל, כל החבורה, גם עידן רול, חבר חדשים, יוראי, קיבלו אותי בכזאת אהבה. יש משהו בנבחרת של יש עתיד, אולי בגלל שזה נבחרת יותר מרכז, פחות קיצונית לשוליים, שכאילו אתה מרגיש מאוד בבית ומאוד בנוח. וגם אם היה, לא ראיתי את זה, וגם אני אמרתי ליאיר, אתה יכול להיות רגוע, אני לא רוצה להיות שרה, אני רוצה להיות בכנסת, אני רוצה להיות יו"ר ועדה, אם אפשר, זה מה שמעניין אותי. אגב, בכלל דיברתי על חינוך ורווחה, לא ידעתי בכלל על ביטחון פנים. הכל טוב, אני לא, זה שאני נמצאת, זה שעד אליי כולם שרים, ואחריי יש שני סגני שרים, וזה לא הפריע לי. טוב, אז דיברנו על חברויות בכנסת, אבל יש גם יריבויות בכנסת, ויש הרבה מאוד אנשים שעוקבים אחרי חשבון הטוויטר שלך, כן. ושואלים את עצמם, מה יש לך נגד חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס? אי אפשר לברוח מזה. תראה, בסופו של דבר היא מייצגת בעיניי, באמת, מה שגרוע בפוליטיקה הישראלית, אופורטוניזם, מעבר אידיאולוגי, אידיאולוגי. ממרץ, מפלגת העבודה. לא היחידה, אבל שעשתה מעברים. כן, אבל אני חושבת שבסוף, מה שמאוד הציב אותי זה שהיא הלכה גם out loud ואמרה, לא הבטיחו לי כלום. אני פירקתי את הממשלה, אבל לא קיבלתי כלום, ובסוף כן שוריינה בליכוד. זאת אומרת, התבאסת על זה שהיא גם עשתה מעבר אידיאולוגי וגם שקרה? כאילו, מה קורה? למה בסוף אנחנו מסתכלים, באמת, אני רוצה שאנשים יסתכלו על פוליטיקאים בצורה אחרת. אני יודעת שאני אופטימית, אני יודעת ש... אני רוצה שיסתכלו אחרת. אני רוצה שכן יסתכלו בהם כמודל. ומישהו שהוא גם דואג לעצמו. וגם אני אומרת, מה הבעיה ללכת קצת הביתה? לא יסתדר לך. לא נבחרת כראש מפלגה, לא יסתדר לך עם המחנה שלך. לכי הביתה. שנה, שנתיים, שביעי על הקווים, הכל בסדר. למה צריך את המעברים אחדים האלה? שאומרים לי, כן, אבל גם את עברת. אחד, שנתיים הייתי בבית. אנשים שוכחים. אומרים לי, קפץ מפלגה, וזה מפלגה למפלגה. דבר שני, המפלגה שלי נמחקה. נמחקה. אין יותר מפלגת. טוב, גם שאלה נמחקה באיזשהו... אין, אז מי התגשר על הצירוף עם מרץ עבודה, היא עוד הייתה שם, שהייתה בקונסטלציה הזאת, היא כבר הייתה שם. ודבר שלישי והכי משמעותי, מבחינה אידיאולוגית, מה המרחק בין כחלון ליש עתיד? אידיאולוגית. בואי, גם הממשלה הזאת, למרות מה שחושבים, לא תזיז כנראה הסכמי שלום. אגב, אתן נפגשות במסדרון? אתן אומרות שלום? או שזה אישי? לא. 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 טוב. אני אומרת שלום לכולם, אבל את מכירה אותי. אני באמת אומרת שלום לכולם. מאיתמר בן גביר, לאחמד טיבי, לכולם אני אומרת שלום. חוץ מאורלי לוי. פחות. אוקיי. טוב, אני רוצה לחזור רגע לימים שלפני הכהונה ועוד לפני, לילדות שלך בעצם ברעננה, ואז בעצם עוברת לנתניה. למה קורה המעבר הזה? בעיקר ההורים שלי נפרדו. אבא שלי נשאר, הוא התחתן אחרי זה, יש לו שני ילדים, נשאר ברעננה. אמא שלי החליטה לבוא לנתניה, איפה שההורים שלה, בסוף גם הייתה חד הורית, הייתה צריכה גם לעבוד, גם לפרנס. אז היא החליטה לעבור לנתניה, ביחד עם כל המשפחה שלה, והאמת שאני שמחה על המעבר הזה. למה? שמחתי אז וגם היום. למה? אני חושבת שהרבה מהאישיות שלי צמחה בשכונה הזאת, בקשיים הכלכליים, ברצון... היו קשיים כלכליים? די, אני בגיל 13.5 כבר באתי לי, ואמרתי לה, מצאתי עבודה. בלי לשאול אותה. אמרתי לה, הודעתי לה. כי היא הייתה צריכה סיוע? כי היא הייתה צריכה... היא הייתה מפרנסת יחידה, אבא שלי גם לא עזר לה בכלל בהתנהלות. הרגשתי צורך, אני אדם עצמאי, אדם שתמיד הייתי גם פעילה, חברתית, ואמרתי, אני לא צריכה, מגיל מאוד צעיר אני מפרנס את עצמי. אני לא צריכה, לא מקבלת, הכל לבד. וזה בית שהוא ככה דוחף מעל... מאוד, מאוד. ציונים, ללימודים ומסוג הזה? קודם כל, אמא שלי מאוד דחפה אותי להצליח, להגיע לתיכון טוב, להתגייס לצבא, כל הדברים שהיא לא עשתה. אבל לא ברמה של פושריות, ממש לא. אמא שלי הייתה אומרת לפעמים בלילה, קומי תחי לישון, את לומדת הרבה. אני הייתי חרשנית, אהבתי ללמוד. זאת אומרת, עובדת ולומדת. אהבתי ללמוד, אהבתי... בגלל זה, שנים אחר כך שפתחתי מרכז הנוער בסיכון, הילדים אומרים לי, כן, אבל אין לי זמן. הייתי תמיד אומרת להם, אין דבר כזה, אין לך זמן. אני גם עבדתי, ועבדתי המון, וגם למדתי והצטיינתי בלימודים שלי. הלימודים, ידעתי שהם המפתח לכניסה לחברה הישראלית. ראיתי הרבה חבר'ה מהשכונה שלי נשארים מאחור, והיה לי מאוד חשוב להצליח. מאוד חשוב להוביל, מאוד חשוב להתגייס לצבא.
למדתי בבית ספר דתי. רובן הלכו לשירות לאומי. היה לי מאוד חשוב להתגייס לצבא. התגייסתי לצבא, הייתי בן גולני. אבל במקום כזה את מצליחה לפתח כילדה, בת 10, שמבינה את הקשיים הכלכליים, את ההישרדות היומיומית כן. של אמא, יש בכלל פנאי לפתח חלומות? ברור, תמיד. תמיד חלמתי. אני חלמתי קודם כל לשנות את השכונה שלי, אז שיניתי אותה. את השכונה, את ההזדמנויות. דבר שני, חלמתי להתגייס לצבא, נגיד. זה לא היה דבר טריוויאלי אצלנו. היו לי הרבה חלומות, והגשמתי להגיד לך שבהכל הצלחתי? לא. היה לי גם הרבה כישלונות בדרך. ברוב הפעמים בחיים לא אמרו לי, בואי, חיכינו רק לך, איפה היית עד היום? ממש לא. אבל כן, לדחוף ולהגיע ולהצליח. טוב, אני רוצה לראות איתך ביחד את הקטע הבא, ואז להמשיך. קרן ברק, נגד. ניר ברקת, נגד. חבר הכנסת בן ארי לרגע. חבר הכנסת יואב קיש, חבר הכנסת יואב קיש. חברת הכנסת מירב בן ארי, בבקשה לשבת במקומך. מירב. את זוכרת ההצבעה הזאת? ההצבעה הראשונה של הכנסת הזאת. הצבעה הראשונה... אבל היא הייתה מאוד סוערת מבחינת. כן. תראי, אנחנו נמצאים באירוע שבו האופוזיציה לא מקבלת את השלטון. לא מקבלת אותו. הוא לא לגיטימי בעיניה, הוא לא צריך לקרות. זה לא אופוזיציה שראיתי בעבר. הייתי כאן עם אופוזיציה בועטת, נשכנית. תחשבי, עם מיקי לוי. עלי איתו מלא ויכוחים, מאיר כהן וקרין ביחד ועדת עבודה ורווחה, עבדו אבל, עבדו. וכאן יש אופוזיציה שבאה להטריל, לנעום, לשוסע. עכשיו, מצד אחד אני מבינה אותם, כי הם אומרים לעצמם, אנחנו הרוב לא הגיוני. מצד שני אני אומרת, די, תסתכלו על הציבור, תסתכלו על המדינה. יש כאן אזרחים קמים בבוקר לעבוד. לא מעניין אותם שנפתחה הכנסת, מעניין אותם שיעבדו בשבילם. בואו ננסה לשים רגע את המחלקות בצד ולהתקדם. מה היה החוק הזה? מה היה החוק הזה? החוק הזה בא ואומר, תשמעו את הערכות אונס, אל תשמידו אותם. אישה... פה את מתפוצצת על קרן ברק. בוודאי, כי קרן ברק זה מרכז חיי, אז היא הייתה כפופה לשיקולים אופוזיציונים. לא היה לנו דבר כזה בכנסת ה-20. בהצעות חוק טובות, הם היו תומכים. דיברת איתה על זה? עזבי את הצעקות גם אליה אחר כך. דיברתי איתה, יש לי הרבה עבודה עם קרן, מעבר זה שהיא חברה שלי. היא מובילה את התחום הזה של נשים, של נפגעות אלימות, של הטרדות מיניות. כן, היה לה מאוד קשה, אני לא יכולה להגיד לך שזה עבר לה בקלות. לכן גם באופן אישי מאוד לקחתי את זה קשה. תראי. היא מצלה אגב על ההצבעה הזאת? השתנה משהו אבל בפעם אחרי זה. זאת אומרת, בחוקים שהם היו טובים הם כבר הצביעו בעד. הם הפילו את הקנאביס נגיד של שרן השכל, כאצבע בעין, למרות שהם מאמינים ברפורמה. אבל הם כן, הם בהחלט היו, יש חוקים גם שבוע אחרי זה או שבועיים אחרי זה שהם הצביעו. אני לא רגילה לאופוזיציה כזאת. סבבה, תמיד צעקו עלינו, תמיד אמרו שאנחנו גרועים, אבל לא מתנהלים ככה. הכנסת מושבתת, מורן. אין אופוזיציה. הם לא נמצאים בוועדות, חוץ מלדבר, הם כבר לא יכולים להצביע, גם הזכות להצביע נקחה מהם. אני מצטערת שזה ככה. זה לא פשוט להגיע. אמרו לי, את מתרגשת, מושב, כן... יש לנו אירוע מורכב, שחייב להיפטר בשביל הציבור. כי גם אופוזיציה מאוד מאוד חשובה בכנסת. מעבר לנאומים וזה, מאוד חשובה. ברור. טוב, אני רוצה ככה להתחבר לקטע האחרון שלנו, וגם יכול שהוא מתחבר, ויכול שזה גם מה שגרם ככה להתפוצצות הזאת. בואי נראה את זה ביחד. גם אני הוטרדתי בשירותי הצבאי מספר פעמים. לעתים זה נבע בהערות שוביניסטיות שונות. נגיעות שאינה במקומן, הצעות מגברים, אך לשמחתי אף אחד לא כפה את עצמו עליי, אך ההצעות תמיד היו על השולחן, וידעתי לסרב לכולם בנימוס ובחברות. לא התרגשתי. אחרי כל כך הרבה שנים בסביבה גברית, פיתחתי מערכת חיסונית ייחודית המונעת ממני להיפגע. לא דיווחתי ולא שיתפתי כי לא רציתי לפגוע בהם, אך בעיקר כי לא רציתי לפגוע בעצמי. ידעתי שבסוף ייגרם לי רק נזק, ולכן העדפתי להמשיך הלאה בחיי.
בהמשך את מספרת על השינוי שעברת, שהיום את מבינה שבעצם זה לא היה נכון לנהוג ככה, אבל זו חוויה שהיא ככה מלווה אותך יום-יומי. תראי, הנושא של ההטרדות מיניות וזה שאני ברווקות מאוחרת, זה דבר שמלווה אותי כל הזמן. זה חלק מהמציאות שלי. זה לא רק שאני אישה, אני גם אישה לא נשואה בכנסת. שזה... ואז זה מזמין יותר הצעות? בדיוק, בדיוק. הערות? כן, אבל אני חושבת שהיום השתנה השיח. אני חושבת שבכנסת ה-20 הובלנו מאוד והרצינו את הנושא של הקמפיין של מיטו. זה היה אז בסיס שלו. אני חושבת שהשתנה השיח. היום אנחנו רואים את האנשים הכי חזקים, אפילו היום, אתמול, בחברה הישראלית די מהר מאוד מוקצים. ויש משהו. אז זה לא היה ככה. אז זה כאילו היה לגיטימי, הערות. היום אנחנו רואים שינוי גם אצל הגברים. וגם בכלל בשיח המגדרי. ואני חושבת שכל אישה שנמצאת בכנסת, יש לה אחריות. חוץ מלהיות חברת כנסת, היא גם צריכה להיות אחראית. אחראית הנושא של נשים, של קידום נשים, בתעשייה, בתעסוקה, בצבא, בכלכלה. אחראית לתת גב לנשים נפגעות. לכן החוק הראשון שלי היה שמירת ערכות אונס. היום אומרים לי, הנה, יש נשים בכנסת, ברור, מעט מדי. ואני אומרת להם, לא כל אישה מבינה את האחריות שלה. אגב, לי לקח ללמוד את זה. זה לא שנחתי פה ואמרתי, אוקיי, אני מובילה את המאבק הפמיניסטי, לא. אבל ככל שהתעמקתי, הכרתי, נחשפתי לפערים, להטרדות, למה שנשים עוברות, אני מרגישה שזה חלק מהאחריות שלי. אז אם כבר נשים וקריירה ושוויון, מה חשבת על המהלך המאוחר של מרב מיכאלי? אני... הבן אדם הראשון שלי שואל אותו על כמה זה מדהים להיות אימא, ואני שמחה בשבילה, כתבתי על זה. כתבתי גם שזה בסדר גמור שהיא לא משתפת. אני הייתי בהליכים של הורות, לא שיתפתי עד שהגעתי באמת לשלב של חודש רביעי, שכבר זה התחיל לבלוט. אני חושבת שעשתה דבר אדיר, ואני מאוד שמחה בשבילה. גם כתבתי לה, דיברנו, וגם כתבתי אפילו פוסט, כי בגלל העניין הזה שהתעסקות בה, אבל זה הליך כל כך, את יודעת, מפחיד, שאת לא יודעת מה יקרה בסופו, שהכל יהיה בסדר, שהילד באמת... אבל זה דבר אדיר ומדהים, ודרך אגב, אחד הדברים הטובים שקרו לי בכנסת ה-20, זה שנהייתי אימא. בואי נדבר על זה רגע, זה תהליך לא פשוט להיות גם קרייריסטית, גם בהורות... משותפת. נראה את זה, הורות משותפת. זאת אומרת, כן. הילדה היא... חצי-חצי. עם אבא ואימא. גם משמורת משותפת. המשמורת משותפת, הורות משותפת, אנחנו חברים מאוד טובים. הגענו לתהליך הזה מרצון של שנינו. שמי, אני היום בחורה רווקה, שהיא מעל גיל 40, אני אומרת לה, עם כל הקושי הכלכלי, שזה גם לא פשוט, גם שהייתי באזרחות, השנה הראשונה הייתה לי שנה לא קלה, גם אמא, גם גרה בסחירות, לא פשוט, אבל עדיין... גרה בסחירות עדיין? בטח. אבל עדיין זה מאוד מאוד חשוב לעשות את הצעד הזה ולהיות אמא. יש היום הרבה, יש תופעה של רווקות מאוחרת. אגב, זה בכל המגזרים, לא רק אצל החילוניים. אני אומרת, אם יש לך הזדמנות, תעשי את זה. כי זה דבר מדהים, וזה פשוט שינה לי את החיים. אגב, גם אפילו את התפיסות שלי בכנסת ששינה. זה היה תהליך? זאת אומרת, את חשבת על זה הרבה, התלבטת בעניין הזה, או שידעת תמיד זה דבר שבער בך ורק... לא, קודם כל, אני הייתי בטוחה שאני אתחתן ויגור בבית, יעזוב את תל אביב, אבל... לא הסתדר האירוע, אז חבל כאילו שנה, שנתיים, התבחבשתי קצת עם אופיר וזה, כן נעשה, רגע, אני יוצאת עם מישהו, בוא נחכה, אבל ברגע שזה, שאמרתי לו די, אני רוצה, נכנסו לתהליך, וברוך השם, זה הצליח. בת 4.5 כבר. כן, כולנו ראינו אותה צועקת לך בטקס ההשבעה. היום בכיסה לגן, הגננת אמרה, היא לא פוארית הבת שלך, הבת של אמא שלה. טוב, אני רוצה שאתה קצת עם הפנים קדימה. היום את יושבת ראש ועדה לביטחון פנים, צללת לתחום שהוא ככה פחות היה בתחומי העיסוק שלך, כמו שאת הגדרת. מה החוויה שלך ממה שאת פוגשת שם? קודם כל, לדעתי היום, הנושא הכי חשוב במדינת ישראל זה ביטחון פנים. ברור שחמאס, חיזבאללה, איומים מוכרים וידועים, אבל האיום הזה של ביטחון הפנים, שבו יש כאן אזרחים שאין להם ביטחון, והרבה אזרחיות גם צריך להגיד, להסתובב, הוא דבר שצריך להדהד, ואנחנו צריכים לעשות הכל כדי למנוע אותו. לכן באמת יש היום תוכנית ממשלתית אמיתית, אחד למיגור הפשיעה בחברה הערבית, אבל לא רק, יש עוד דברים שעומדים לפתחנו. יש לנו את הנושא של מתקני הכליה, ראינו אותו בכלל מכלא גלבוע, שגם היא הדהדה את כל המצב של אסירים ביטחוניים.
ראינו את המצב של המשטרה, התמודדות בערים מעורבות, רק עכשיו במאי בשומר חומות, איך מונים את האירועים הבאים. אנחנו, בדיוק מפה אני הולכת לוועדה, שמתעסקת גם בשומר חומות, גם במצב בדרום. תשמעי, משהו אצלנו, כנראה שנים של הזנחה, אמרנו, בסדר, זה אצלם. לא נורא, תמודדו, קצת נשק, לא נורא, יש בדואים קצת, לא נורא, זה לא מגיע. היום, בדואים יורים על עומר, מתל שבע. היום הפשיעה בחברה הערבית, בסוף, מדרדרת לכל החברה. ושלא לדבר שיש לנו אחריות לדאוג גם לאזרחים הערבים, שיוכלו לקום בבוקר, ושילד בן 18 לא יצא מהבית, בדרך לבית ספר, ושיירו בו. וזה צריך שהממשלה הזאת תחזיק, את מאמינה בזה? אני מאמין, אני הייתי אופטימית מההתחלה. אפילו בשומר חומות שימינה יצאו, ידעתי שהם יחזרו. בינתיים זה עובד. אנחנו מתכנסים לקראת התקציב, תחילת נובמבר התקציב אמור לעבוד, תוכניות אמורות לצאת לפועל. אני חושבת שלטובת המדינה חייבים, חייבים שהממשלה הזאת תחזיק. פשוט לעבוד. איפה את בעוד 5 שנים? היום, אני חושבת שאולי אני אפילו עוד אהיה בכנסת. או כאילו בממשלה. בממשלה? כן, רק אחרי... אבל אם היית צריכה לסמן תפקיד אחד שמעניין אותך לעשות בו מהפכות גדולות? תראי, אני חושבת שהיום, אחרי שקיבלתי את ועדה על ביטחון פנים, שאמרתי ליאיר, מה, איך זה קשור אליי? כל תפקיד של שר בממשלה, שרה בממשלה, אפשר לעשות מהפכות. גם אם זה לא משהו שגדלתי איתו מהבית, תלמדי ותשני, וזה אפשרי. חברת הכנסת מירב בן ארי, יש עתיד, תודה רבה לך. תודה רבה, מורן. עד כאן עניין אישי לשבוע הזה בתוכנית הזו. כמו בשאר התוכניות, ניתן לצפות גם בערוץ היוטיוב של ערוץ כנסת. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא, המשך צפייה נעימה שתהיה לכם. תודה רבה.